מה זה? מי הסכים לכם? עצמנו. אוקיי. אבא, טלטלה, ביסלי, ובמבה, שי, טלן. האישה שלי, טלן, קוראים לזה פלפל. לא, מתן, זה לא פלפל. מה? מאמה, תפוח אדמה. אז תפוח. לא. לא להירדם, מי לא, מתן, תיזהר, לא. מתן, כמה זמן אתה רופא? כמה שנים? עוד 6 דקות. מישהו צועק למתן, מתן, אני חולה עליך. מה הוא צורח לחזרה? מתן, מה אמרת לו? אתה בריא. אני אגיד לך למה הוא במים, זה בגלל פרעה. פרעה מלך מיץ. ערבי.